Without music, my life has been miserable. My journey started when I was 4 years old, and my father taught me singing in the Beit Knesset. There was a time when I was alone, nowhere to go and no place to call home. In the seventh grade, I started to learn in a conservatorium, and then I started to make my own music. I create my YouTube channel, and here I am. אז מה שגרם לי להתעניין באנימציה זה היה כשבגיל 8 אני ראיתי סרט שנקרא וולס וגרומית. לפני 3 שנים התחלתי לפתח ביחד עם עוד תסריטאי סדרת אנימציה לילדים. לסדרה קוראים דן סוטנס. לפני 2 חודשים המיזם לקולנוע וטלוויזיה בירושלים החליט להשקיע בסדרה שלנו. אז זה מפגיש אותנו עם תסריטאים ובמאים ומפיקים מחול. שפגשנו אנשים מדיסני ומניקולודיון ומנטפליקס ומסוני, ובעצם החלום זה שאחד מהם יראה את הסדרה ויחליט אני רוצה לקחת את זה. ואני מתנדבת במספר מוקדים, מספר מקומות, בכיתה ביסודית זיינו בעירנית, שהיא כיתה של חינוך מיוחד. אני עוזרת להם גם בתחום החינוכי, מתמטיקה, אנגלית, ספרות, וגם בתחום האישי, לחזק את הביטחון, להאמין בעצמך, בעצם את אותם ערכים שאני קיבלתי. בנוסף, אני מתנדבת בעמותה שנקראת אופק לילדינו. זו עמותה של ילדים מכל רחבי הארץ, עם בעיות ראייה על הפגנות כמוני. I cannot imagine my life without stage and singing and performing. When I came here to AMIT Atidim Or Akiva, one of my teachers heard me sing and she was like, why aren't you singing in ceremonies? You can perform, I mean, why not? So I took the offer and I started rehearsing with them. Since then, I can't remember even one ceremony that I didn't sing or like perform, do theater monologue or something. יש לנו כאן את אומר. שהוא מורה לגיטרה, והוא מנגן פשוט מאמין. שמעתי אותו מנגן ואמרתי שאני חייבת ללמוד גם גיטרה. הוא לימד אותי איך לנגן, איך להפיק בעצם את המוזיקה. תמיד הייתי רואה כאלה את הזמרים, מנגנים ושרים, ותמיד היה בא לי, היה בא לי לשבת לעצמי ולהפיק מוזיקה, מנגינה, ולחבר על זה מילים. עמית מאוד תומכים ומעודדים בכל מה שאני עושה, אם זה שאני מפסיד לימודים או שכל מיני דברים כאלה, הם נורא נורא מבינים ומקבלים ומנסים לעזור כמה שאפשר. זה באמת מאוד מאוד מקל על החיים, כי אני לא יודע איך הייתי מצליח לעשות את כל זה. Before I came to AMIT Atidim School, I knew that I want to do something, but I didn't have a direction. When I came here, it taught me to really be more related and connected to my talent, and that's what this school gave me. I mean, it gave me hope, it gave me the ability to dream. My dream is to affect people the way that music affects me. בגלל שאני שם מאלף, שזה בעצם רוב החיים שלי היום, כל מה שעברתי שם, כל בן אדם משמעותי שפגשתי, כל אתגר שהיה לי בבית ספר, כל דף שכתבתי במחברת, כל דבר מזה פיתח אותי, גרם לי להיות מי שאני. הוא צעד שאנחנו לוקחים איתנו לאורך כל החיים, זה הגיל שאנחנו גדלים בו. אנחנו הופכים להיות מי שאנחנו עכשיו. אז אני לקחתי מעמיד כל כך הרבה דברים, אני לא יכולה לספור אפילו. אני חושבת שאם לא הייתי מגיעה לעמיד, לא הייתי איך שאני היום. אני לא הייתי אחראית, אני לא הייתי בן אדם שמח. הייתי מסתובבת וקופצת בין בית ספר לבית ספר ולא חושבת שהייתי דתייה. In AMIT, they always want you to plan your future and to set goals to yourself. For me, success is being happy with what you're doing. הצלחת להתעלות על עצמך. הצלחת להגיד לעצמך, כן אני יכול, כן אני מסוגל, אני יכול להגיע לאן שאני רוצה. אפילו אם לא הגעת, אפילו אני אתה מחצי עדיין. You need to be happy and do something meaningful in order to call it success. That's what I think.